שלום, שמי דני, אני גר במושב, בבית עם חצר ובריכת שחייה. התקנתי מערכת סולרית לחימום מי הבריכה, ואין מילים לתאר את שביעות הרצון שלי מהמערכת. הייתה לי התלבטות קודם לכן, האם לחמם בחשמל או בסולר, עד שנחשפתי בהמלצת שני חברים למערכת הסולרית של קיבוץ מגן. אני מאוד מרוצה. אפשר לומר שהעונה של שנה שעברה התארכה בחודש וחצי, ממש עד נובמבר. השנה, כבר בחודש מרץ, בעיקר הנכדים נהנו מהבריכה, וכל המשפחה, אין מילים לשביעות רצון שלנו. היתרון הגדול בעיניי של המוצר הוא שקודם כל הוא מוצר ירוק ולא מזהם, לא דורש שום אנרגיה אחרת, חשמל, לא דורש שום טיפול מיוחד, אפילו לא לשטוף את הקולטים, בוא נאמר לאחר סופות אבק למיניהם. הבנפיט העיקרי שלנו זה שאנחנו עד כה 7 נכדים, ילדים, נכדים, ולראות אותם נהנים מהבריכה, בעיקר בשעות הערב, אפילו המאוחרות, שבדרך כלל המים בלי חימום קרים ולא נעימים, הופכים לנעימים מאוד, והנאה מושלמת.